שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני ובעזרת השם כל ההתוועדות שנעשה אחרי ההתוועדות הזאת כולל ההתוועדות הזאת כולם מוקדשים לרפואת רבת יהודית חיה ולאה בת זכריה ואסתר בת טובה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כחוץ מזה שעשה בסדותי נעשה בפרשת שמיני. אז חוץ מזה אז עשה בסדותי עוד משהו מיוחד. כמובן חוץ מזה שזה גם שבת מבורכים היא של חודש יער. אני אשם ברופך. על החודש הזה בהתוועדויות הבאות בהתוועדויות. אבל בהתוועדות הזאת נדבר על מה שקרה לפני 30 שנה בכ"ח ניסן תשנ"א. אז הרבי הוא חזר מהאוהל, מהציון של חמיב של הרבי אריאס. הרי הרבי הוא היה הולך כמעט כל יום לציון של חמיב. של הרבי הקודם של חב"ד. אז הוא היה הולך כל יום לשם, כמעט כל יום. ואז זה ביום חמישי, אם אני לא טועה, זה היה ביום חמישי. והרבי הוא חזר מהאוהל והתפללו מנחה ומעריב. ואז אחרי מעריב הוא אמר למזכיר לרב גרונר הלל וסולין עליו השלום. הוא אמר לו הוא רמז לו שהוא רוצה להגיד שיחה. טוב, הביאו לו את הסטנדר ואת המיקרופון ואז הוא התחיל. ובשיחה הזאת הוא אמר אני כבר עשיתי את כל מה שאני ראיתי יכול
לעשות כדי להביא את הגאולה. זהו, עשיתי את כל מה שהייתי יכול. אבל מעכשיו הלאה, אני מעביר את העניין הזה אליכם, אל החסידים. עכשיו אתם תעשו כל מה שאתם יכולים כדי להביא את הגאולה. ואתה אומר גם שהלוואי שימשו עשר אנשים או לפחות 20 אנשים. או לפחות 30 אנשים. כדי שהם יהיו הקטנים כדי להביא את הגאולה. והשיחה הזאת זה היה כמו פצצה. כן? שהרבי אמר זהו. אני כבר גמרתי את התפקיד שלי בלהביא את הגאולה. עכשיו אני בעצם כבר גמרתי את כל מה שיכול לפעול. אני פעלתי. אבל לצערי זה לא עבד, הדבר הזה. עכשיו את העניין הזה אני מעביר אליכם. אלינו בעצם. אליי ואל כל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות הזאת. שאחרי שתעלה לבית חב"ד הווירטואלי שלנו. אז הרבי הוא העביר את העניין הזה אלינו. אז עכשיו אנחנו צריכים לעשות הכל, כל מה שאנחנו רק יכולים כדי להביא את הגאולה בפועל ממש. אז אמרנו מקודם גם אמרנו שהשבת הזאת זה שבת מבורכים של חודש יר. ובחודש יר יש כמה עניינים, כמה חגים בחודש הזה. אחד זה פסח שני. מה זאת אומרת פסח שני? פסח שני זה אנשים שנטמעו בדרך והם לא הספיקו ללכת לבית המקדוש בפסח, בתשרי בניסן, ו...
ולהקרב את הקורבנות. אז הם אמרו למשה רבינו, אמרו לו, מה אנחנו שונים מכולם? גם אנחנו רוצים להקריב קורבן לפסח. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם הם רוצים, אז בוא נעשה להם פסח שני. ואז ככה בפסח שני הזה, הם יעשו את הקורבן. וזה מסייע בסוף. וגם את ל"ג בעומר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב סבת מבורכים. וערב סבת כף חסניס. עשו כל אשר שביכולתכם. הרבי אמר, שעכשיו אנחנו צריכים לעשות כל מה שאנחנו יכולים כדי להביא את הגאולה. אממה, עברו כבר 30 שנה מאז, והגאולה היא עד לבא. אז הבעיה היא אצלנו. אנחנו לא עשינו מספיק כדי שהגאולה תבוא. אנחנו צריכים לעשות עוד ועוד ועוד מעשים טובים ועוד מצוות, וככה על ידי מצווה אחת, על ידי מצווה אחת קטנה שאנחנו עושים, אנחנו מביאים את הגאולה. על ידי מצווה אחת קטנה שלנו. אז נגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה, שעד לפני ראש חודש, יער, עוד לפני זה, ננזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית. לרבי קונטרס, שקוראים לזה בית רבנו שבבבל. ושם הרבי אומר שבית המקדש ירד, אז הוא לא ירד קודם לארץ ישראל, ואז הוא ירד קודם ל-770. ואז הוא התחבר עם 770, ואז בית המקדש ו-770, שזה בית מדרש של הרבי,
הם יסתובבו בכל העולם ויעצפו איתם כל הבית הכנסיות ואת כל הבתי חבד ואת הכל ואז הם יכנסו לארץ. אז נגמור את ההתוועדות שלנו בתקווה שעוד לפני ראש חודש אפילו עכשיו נתקל להתוועד עם הרבי בבין סמוקדות הפליסי מחובר ל-770 בימי רבי ימין ממש לחיים, לחיים ולברוכה.